שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשני 2016, יום שלישי. היום הירח עדיין בעקרב, אבל הוא כבר שחור כל היום עד פחות או יותר 6 בערב, ואז הוא כבר עובר לקשת ומביא אנרגיות יופיטריאניות איתו הרבה יותר פתוחות, הרבה יותר הרפתקניות והרבה יותר אופטימיות, אם לא למר אפילו קצת נאיביות. ואז בערב יש לנו מרובע לקרס, פחות או יותר בשעה 6 בערב, זמן שבו הסיפוק שלנו יכול לעמוד במבחן, והיכול שלנו למשוך שפע לתוך החיים שלנו, ויש גם זווית של 145 מעלות לאורנוס עד הלילה, הזמן שבו אנחנו יכולים להיות פחות מרוצים באופן כללי. אבל בואו נדבר רגע מה קורה בגדול בשמיים בימים האלה, כאלה ימים חשובים. קודם כל, השמש נמצאת במשושה לשבתאי, זה זמן שבו אנחנו מבינים בעצם שפעולה נכונה, פעולה חכמה שמסתמכת על לימוד מטעויות העבר שלנו, יכולה להביא אותנו לפעילות יותר נעימה דרך החיים שלנו. כלומר, אנחנו מבינים בעצם שחוקים שנקבעים בעקבות מה שלמדנו ושמירה עליהם ופעולה בתוך החוקים האלה ולא מחוץ עליהם יכולה להביא לנו קיום יותר נעים ושלב. מרס בעקרב גם כן נמצא בשישית לפלוטו, זמן שבו אנחנו יכולים להרגיש שיש לנו את הכוח לעשות את השינויים הנדרשים בחיים שלנו. אז זהו, יום קטן, אבל עם הרבה מחשבות גדולות, ואולי גם כמה אסימונים שנופלים. תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר, להתראות.